היום אני רוצה לדבר על אחד מהמיוחדים של הדיינים ומרביצי התורה במרוקו, שמו רבי שמעון יוסף וענונו. הנה התמונה של כבוד רבי שמעון יוסף וענונו. אביו של הרב היה בעיר מרקש, והיה לו עסקים בדעת סיבה שעבר ונסע אישה בעיר מוגדור. שם נולד בנו של הרב, הדיין המצוין, רבי שמעון יוסף וענונו. למה קראו לו רבי שמעון? השם רבי שמעון בר יוחאי. ומי זה רבי יוסף? רבי יוסף כנפו, ידוע שחיבר הרבה הרבה חלקים, ספרים, בדרושים ובהלכות, והיה מחכמי וצדיקי העיר מוגדור. שם הרב למד והגיע לשם תלמיד חכם גדול, קראו לו רבי דוד עטר, גם רבי שוע ממן היה תלמיד שלו. הרב שם אצלו למד עד שהרב התעלה ולמד, והגיע כבר שהגיע הזמן לפרקו, לא פרקו לנישואין, אלא פרקו ללכת לישיבה. הרב הלך ולמד בישיבה ומכנס, וכשהרב הגיע כבר להוראה, הרב התחיל ללמד תלמידים בישיבה ומכנס. הרבה רבני העיר הפקידו את הבנים שלהם אצל הרב וענונו, כי ידעו שלימודו חד יודע לחדור ללב התלמיד ולרומם אותם לדרגות גדולות. רבי ברוך טולדנו הפקיד בידו את רבי יעקב טולדנו, לימים היה ראש הישיבה חזון נחום בצפת. רבי ניסים טולדנו למד אצלו, רבי אמנואל טולדנו, הרב שמעון טימסית, רבי יצחק אוחנה, כל אלו אלו ואלו היו תלמידיו. עד שהרב הלך עם מורו ורבו רבי דוד עטר, שהיה בתחילה במוגדור, רבי דוד עטר הלך למקנס, ומשם גלו לעיר צפרו. 4 שנים רבי דוד עטר הרביץ תורה בעיר צפרו. באותה תקופה רבי ישוע ממן למד אצל רבי דוד עטר, וסיפר שהיה לו הנהגה מעניינת לרבי דוד עטר, כמו שהיה בכל דרום מרוקו ועוד. מי שתלמידים החרוצים יושנים בבית של הרב, קמים עם הרב על חצות או עלות השחר, ולומדים עם הרב עד לנס, שעד הזמן הוא מרוכז גדול, וכך היו מחכימים בלימוד התורה הקדושה. באותם שנים הרב 4 שנים הרביץ תורה בעיר צפרו, ומשם שוב חזר לעיר מקנס. הרב התחיל אחר כך משם להיות בדיינות. הרב שימש בעיר סטאט, סטאט זה בין מקנס למרקש. אגב, פסקי ואורחות העיר סטאט על פי העיר מרקש. ידוע שבסטאט היה רבי אברהם רווח, יש לו ספר ויען אברהם שוט, שם היה בעצם רב העיר. תראו שם תשובה ראשונה, בזמנם כבר היו 4 בתי כנסת בעיר סטאט, שמבינים שזה לא איזה כפר אלא זה עיירה מכובדת. גם הפייטן רבי דוד מוזגלו יצא מהעיר סטאט. החתן של רבי אברהם רווח, מי היה? רבי שמעון הכהן. לימים הוא היה דיין ברבת בבית הדין הגדול. בארץ היה מתלמידי החכמים הגדולים בחולון, וידוע שיש לו רק בת אחת. חיפשתי עליו פרטים, כדומני שהקבר שלו בהר הזיתים, אם יש למישהו עוד פרטים עליו אני מאוד אשמח לשמוע. רבי שמעון הכהן, יש הרבה הסכמות שהוא נתן כשר המסכים, הוא פשוט אם אפשר למצוא מעט מפסיקותיו. בוא ניגע בדבר נוסף, שם הרב היה דיין במשך כמה וכמה שנים, ועד הרב עבר גם להיות דיין בעיר מרקש. ידוע שהרב היה לו אהבה גדולה לתלמידי חכמים, אפילו היה כאלה שהיו מתגוררים אצל הרב. סיפר רבי שלום משש, אתם יודעים מה זה להיות אב בדין? שמוע צרות של העיר, תקנות העיר, מריבות, וזה התפקיד של אב בדין. לפעמים הדברים קצת גורמים מעט לצער. היה אומר רבי שלום משש, אני פוגש את הרב של רבי שמעון וענונו, יוצא לדבר איתו, ככה איך אומר, הוא היה מרגיע אותי ונותן לי שמחה, ומחזיר אותי ככה לעצמי. תראו כמה רבי שמעון וענונו היה מאוד מאוד גדול. אגב, רוב המשכורת שהיה לרב רבי שמעון וענונו, היה מחלק אותם לנזקקים. וכאן גם רואים שגם כשהרב היה דיין, הרב היה עושה שיעור בתלמוד ובהלכה מדי כל בוקר וגם בערב. ועכשיו נעבור להמשך הסרטון, שאני נמצא בער המנוחות בציון של הרב, ליד רבי יצחק חזה, ליד רבי יצחק אוחנה, חלקה של רבנים הערבים. כמה שקשה בשמש לדבר הרבה, אז נעבור לראות את המשך הסרטון בער המנוחות. שלום וברכה, ציבור יקר. אנחנו נמצאים כאן בער המנוחות בציונו של רבי שמעון יוסף וענונו. כבוד הרב היה דיין, הרב היה בעצם הגיע מהעיר מוגדור, הרב בעצם גיסו של רבי משה ויסגן, שגם היה לימים רבה של מרקש. שתיהם התחתנו עם שתי אחיות, הרב למד בעיר מוגדור, כדומני רבי דוד עטר, שם הרב למד, קיבל את התורה והעירה, וימים הרב היה דיין במרקש. סיפר לי בדל לחיים טובים כבוד רבי שמעון ביטון רבה של בית שמש של איתה, הרב אומר
שבהיה הפסקה, 12 בצהריים, הפסקה בבית הדין, הרב יושב עם כל החבורה ומעביר להם שיעורים על השולחן ערוך, גם בזמן פנוי, עד ההפסקה, למה אני אלך לבית, אוכלים סועדים, משהו, והרב העביר להם שיעורים בשולחן ערוך בעיון. גם פה הרב עלה לארץ ישראל, בעיר בני ברק, שם הרב היה גם ממשיך את תורתו. אגב, אמר לי דבר מעניין, שבמרקש היה רק דרשנים, אבל רבי שמעון יוסף וענון היה לו חבורה בשבת, הרב היה גם דרשן, תלמיד חכם גדול. תראו מה כתוב בציונו. מצבת קבורה התגברה רבה דעתי ממערבה, הרביץ תורה לעדרים ותלמידים ובעלי בתים, צדיק וחסיד וענב וחרד לדבר השם, פזר נתן לאביונים ולישיבות, הדיין המצוין סבד המשפטים הרב הגאון רבי שמעון יוסף וענון וזכר צדיק לברכה בן חנינה, נתבשם בלי זרע אחרי סבלו יסורים קשים ביום י"ט כסלו תשמ"ט, והוא פי בן פי שנים. שהרב היה בבני ברק, מה היה חסר לרב? איפה התלמידים של מרוקו? דיין זה דיינות, אבל היה לרב את החבורה שהדורש להם לבעלי בתים, שיעורים על השולחן ערוך, שיעורים בש"ס, זה מה שהרב היה מחבר את הרב. הרב לא השאיר זרע קודש שקיימה, אבל תלמידיו, הם בניו, שיעוריו, פסקיו, הם בניו, זכר צדיק וקדוש לברכה.